כאילו מה שאתה עשית לא היה טעות, ואני חושב שאתה... זה כן היה סוג של טעות. אבל באמת... רגע, נו... אני חושב שאתה נקלעת לסיטואציה אם אני הייתי נקלע אליה, גם עם הערוץ הקטן שלי יחסית אליך, אני חושב שאני גם לא הייתי יכול לשתוק. רגע, יש לי שאלה. תחשוב שבאמת, כאילו היינו עובדים במאקו, ביחד, כאילו בליגה של גיימינג, וגם שם... לא העיפו אותו? תקשיבו, בן אדם בשם כאילו מיכאל ספיר, שיש לו, הוא כאילו גם, הוא גדול ביוטיוב, כן, תן לי לדבר רגע. בא בן אדם כאילו, אין לו לדבר, אני אעביר אותך לווייטינג. ששוב, הוא בין הגדולים בארץ ביוטיוב, ועושה לי, תגיד למה, כאילו בהתחלה עשיתי עליו סרטון, ואז הוא התחנן עליי שנשלים, ואומר, שמע, אני חדש ביוטיוב, עשיתי דברים לא בסדר, אז בבקשה תן לי לעשות דף חדש, הסרטון שלך זה כאילו ממש מכפיש אותי וזה, ואז אמרתי, לא אליאס, ואז אמרנו טוב סבבה, נהיה ביחסים טובים, ואז הוא כזה חפר לי כמה פעמים שאני אוריד לו את הסרטון שעשיתי, ואז אמרתי בסדר תן לי כמה ימים אני אוריד, הורדתי את הסרטון, ואז בזמן שהיינו עובדים אחי, אז קיצר בא אליי מיכאל ספיר ועושה לי למה עשית את הסרטון, אז אמרתי לו שמע, הבן אדם הזה כאילו היה נוכל והוא עדיין נשאר נוכל, ואז אליאסו, כאילו מול הפנים של אליאסו, ואליאסו עושה מה זה נוכל, למה אתה מזיין את המוח? זה לא נוכל בכלל. ואז מתי שכבר הבנתי שהוא ממש זיין אותי וכל הדברים האלה, החזרתי את הסרטון, הסרטון היה לא רשום, שמתי אותו על ציבורי, הבן אדם בא מתקשר אליי ועושה לי, תגיד לי למה החזרת את הסרטון? אני עושה לו כי הרגשתי שזה היה נחוץ. ואז הוא עושה לי, מה זאת אומרת נחוץ? בעברית, אחי זה לא מצחיק. קיצר, אז הוא עושה לי כזה, תשמע, דבר ראשון שאני רואה אותך, אני מזיין אותך מכות, הוא עושה לי ככה, ואני עושה לו, תשמע לי טוב, וילד כאפות, מה נראה לך שאתה כאילו מדבר עם ילד בן 15, שאתה עושה לו סקאמים על תרומות, ילד כאפות, עם אתה זה מדבר. עושה לו, דבר ראשון, אני כאילו עושה לך סרטון חלק ב', נחשוף הכל, ופה לא ידעתי שהוא פדופיל עדיין, פה עוד לא ידעתי שהוא פדופיל. ואז ספונג'טי בא, כן, הוא אמר אני זיין אותך מכות, ואכלתי עליו תסביך כאילו. הוא פדופיל? בן כמה הוא, אתה יודע? פדופיל, בן 29 או 8. 28. הוא 30, הוא 30. הוא 28. מגודל, תינוק מגודל. רונן, אתה יודע איזה מוד אחד בלייב שלו התחיל לקלל אותו וזה... תחשבו רגע, באמת, כאילו עכשיו רגע, כל פרמטר אצלו, כל דבר אצלו, הוא פשוט, זה כאילו נוכלות. נגיד באמת, דבר הכי קטן, כמה אנשים יש לו בדיסקורד, יש לו מלא בוטים בדיסקורד, כדי שהוא יהיה הערוץ הכי גדול בארץ בדיסקורד. רגע, בלייבים שלו, בוטים, סאבים פיקטיביים. כאילו באמת כל דבר אצלו זה חרטה, כאילו זה פשוט הזוי, הבן אדם הזה שיווק את עצמו בתור לוחם בגולני, הוא בא מראה דיסקית של פאקינג טכנאי מכוניות, הבן אדם מראה פאקינג דיסקית של טכנאי מכוניות משוריינות ואומר הנה הייתי לוחם, כאילו באמת וואו, כאילו כמה פייק, אתה יודע מה? אתה לא רוצה, סבבה, סבבה, כאילו שמעתי מדור וארז, אומר תקשיבו, הבן אדם, כאילו היוטיוב זה עסק, הוא לא רוצה להיות בן אדם שלא עשה צבא, כי זה כאילו רע לעסקים, בסדר, אז כאילו תגיד שהיית ג'ובניק בצבא, אתה יודע, כאילו תשקר שהיית ג'ובניק בצבא, אבל לבוא ולשקר שהיית לוחם, כאילו וואו. באותה נימה הייתי רוצה לשמוע, מה אתה חושב על מי אמר שהוא עשה צבא בכלל, רונן? לא, הוא לא עשה צבא, אבל אם אתה כבר משקר כאילו שהיית צבא, אל תשקר שהיית במלחמות ושחברים שלך מתו ושפילו לכם בניינים וזה. אל תשקר. רונן, אני חושב שאנשים יותר מכבדים אותו אם הוא לא משקר. אבל הוא לא יכול לשקר, זה הטבע שלו, הבן אדם, רגע, וזה אין לי בעיה להגיד כי אני יודע שזה נכון, וגם לא יכול לתבוע אותי על איזה לשון הרע. הבן אדם הזה גנב ממלון בטבריה, הוא היה עובד באיזה מלון בטבריה, הוא השתמש בתור אח שלו, תקשיב, הוא השתמש באח שלו, ג'ורג' אבו ראשד, הוא הביא לו מפתח כאילו של אורחים שבמלון שהם היו אמורים להיות עשירים, ג'ורג' אבו ראשד פרץ לחדר, גנב כאילו לאורחים דברים, ואז ראו אח שלו, כוס אמא שלכם, למה יש פה יותר מדי אנשים? אני אתחיל להעיף אתכם. קראתי לדור, תזיז אותו. תעיף חלק. לא מבינים כלום. רגע, אני הולך להעיף אנשים לא רלוונטיים. תנו לו לדבר. לא שומעים פה כלום, אחי. רגע, מי פה לא רלוונטי? גם את השיר. רגע, אחד. רונן, ודים עושה בוטים? כן. מה לא, כן. תקשיב, 3,000 צפיות. 3,000 צפיות. יש לך הוכחה לשאר פה, יש אקשן. כן, יש לי הוכחה. הוא עצמו לא עושה. רגע, אני אסביר לכם כאילו מה היה לי עם ודימו. הוא עושה, הוא לא תמים. תנו לי לדבר. אני עם ודימו,
הבן אדם פעם אחת, עוד לפני פורטנייט, לפני הכל, אני באתי אליו ללייב, אני רואה 1200 צופים ב-2 בלילה. אני אומר לו, אחי, ומה קטע? 1200, 800, 900, 400, זה כאילו קופץ ועולה ויורד ועולה, ואני עושה לו, למה אתה עושה בוטים? עושה לי, שמע, אני לא יודע מה זה החרא הזה, זה לא אני, זה לא אני. אמרתי לו, שמע, בסדר, כאילו, ואז פתאום ביום אחד, הרי מתי שיש עלייה, כאילו גם בדקנו את זה בסושיאל בלייד, אני והמודים שלי, אנחנו כזה מדברים, יש לנו קבוצה בוואטסאפ, אני רואה, כאילו, אתם רואים פלוס 30 סאבים, פלוס 40 סאבים, פתאום פלוס 500, פלוס 500, פלוס 500, פתאום ככה משום מקום, פלוס 500 סאבים כל יום. ואז אני זוכר, דיברתי על זה בלייב, ואז הוא דיבר איתי, וגם בפרטי הוא דיבר איתי. עכשיו, כאילו אני אישית, הוא באמת הבטיח לי שהוא לא עושה את זה, וגם לא אכפת לי שיעשה בוטים, כאילו, גם אם הוא עושה, גם אם הוא לא עושה. אני מאמין לו שהוא לא עושה, אגב. אבל אני חושב שעושים לו, וזהו, כאילו, אין לי מה להגיד על זה יותר. אני מכיר פה את הבן אדם הכי טוב מבין כולכם, אני יכול להגיד לך ב100% שהוא לא עושה. אם אני יכול להגיד משהו על אליאס... אבל בסדר, אתה נהנה מההפקר, שאתה לא עושה בוטים, אבל עושים בשבילך בוטים, אתה נהנה מההפקר. רונן, יש לי וידוי. כן. אני גם ערבי ואני מתבייש בזה. אל תתבייש בזה שאתה ערבי. למה? רונן, תיזהר שאליאסו לא יעשה לך פאודה. אתה יודע מה זה פאודה בכלל? בערבית? אני יודע מה זה פאודה. זה כאוס. נעשה לאליאסו מה שעשו בפרק האחרון זה לווליד. כן, לווליד. מה פאודה? רק שנייה, אז אתם יכולים להביא לי את הערוץ ההוא? רגע, תנו לדור וארץ לדבר, הוא מדבר ואני לא שומע אותו. לא ניסיתי לדבר, כי אופיר הטרול הזה הזמינתי לשיחה, הוא אמר בואי שקשן, לא הבנתי, אני עורך עכשיו סרטונים. אתה אמרת דברים נכונים בסרטון שלך לאליאסו, אבל הם לא היו לגמרי נכונים, כאילו. ואני לא זוכר, באסבטה שראיתי את הסרטון היה לי כאילו הרבה מה להגיד על הסרטון הזה. תן דוגמה למשל אחי, אני ניסיתי להיות הכי אובייקטיבי שאפשר, גם ראיתי את שתי הסרטונים שלך פעמיים לאסוף את כל העובדות ש... לא, אני מפה הולך לאכול, לא אכלתי. בתיאבון. טסטים בלוג? אני לא זוכר אבל מה היה, אבל אני יכול לראות עכשיו את ה... לא, איזה עכשיו? לפחות אני יכול להגיד בגאווה שאני לא משתמש בבוטים. גם, כאילו, מה מצחיק? אליאסו מנסה לצאת כל הזמן יותר מדי מושלם. לא, אני לא אמרתי עליך שאתה משתמש. אליאסו מנסה לצאת כל הזמן מושלם יותר מדי. אמרנו את זה פעם אחת, גבר, פעם אחת. אתם יודעים מה מצחיק? באמת היה לו חבר בשם טרור סקוואד. טרור סקוואד היה באמת בן אדם זב, אתם מדברים איתו, אין לו גרם של רוע, אפילו תמים. עכשיו, הבן אדם היה... מה עם מושיקו? מה עם מושיקו? רגע, תקשיבו, הבן אדם בא, עזר לו, היה מוד שלו, היה וזה והכל, ואליאסו כאילו בפניו הודע שהוא קונה בוטים, שלח לו את האתר, שלח את זה שהוא גם קונה כאילו סאבים פיקטיביים באיזשהו סרטון שאליאסו עשה לגיימינג מאקו. יש לי שאלה. רגע, נו מי זה עשה את זה? אני לא יודע אבל מי שולח את זה. בסרטון אחד שהוא עשה, הם סיכמו שמושיקו טרור סקוואד יעשה לו כאילו כל מיני סאונד אפקט, ואליאסו בתבורה ייתן לו 200 דוטות, זה נאו וואי, תעיף זה TS משהו הזה, איפה הוא? רונן, אני לגמרי מסכים איתך קיצר, תקשיבו, הבן אדם הזה, כאילו הבן אדם הזה אפילו ידע עליו דברים, אבל הוא כל כך אתם יודעים, יש לו הזדמנות לעשות סקאם, כן, הוא עשה סקאם על מושיקו על $200, ואני אפילו דיברתי עם אמא של מושיקו מוכר הסיפור. היא קיללה אותו, נודר. הייתי איתו בשיחה. אני מסכים איתך על קטע של הבוטים שזה שפל כאילו וזה מגעיל, ופעם אפילו, אני לא יודע אם היית בתקופה של סטארקראפט, יצאנו עליהם בקטע הזה שהם עשו את זה, זה היה מזמן, תחילת הקהילה ביוטיוב. היום אבל שיש לך ביזנס וגיימינג ומאקו וזה, זה נהיה פשוט אסטרטגיה עסקית כזאת, זה פשוט, זה סתם שפל, אבל... יש בה גם האמנים, גם נגיד סתם כל אומן שמוציא שיר, נגיד כאילו קונים צפיות, ואז בסרטון בטרנדינג, ואז בגלל שהוא בטרנדינג אז יש לזה מלא צפיות וכאילו מכירים אותו, זה נהיה כבר דבר חכם לעשות את זה. זה סרטן, אבל זה היום, זה הבעיה שאתה מכניס כסף למשהו שהוא היה סוג של אומנות או כיף, זה לאט לאט הורס את זה. זה שווה לפי רונן, הימים הכי טובים היו בתקופה של ה-H1 הישן. סימון חוזרת, על דאגה חברים. רונן, אתה עדיין בלייב? כן. אם אליאסו כל כך סקאמר, בוא נלך לפרופיל שלו, נעשה לו... אתם יודעים מה הכי הזוי? באמת יש אנשים שעדיין קונים את החרא הזה, יש אנשים שמאמינים לו עדיין, כאילו זה... זה קטנים אחי, מה זה אנשים? אין מישהו מבוגר באמת שמאמין לשטויות שלו. מלא ילדים באים לך ללייב ומתחילים לקלל אותך, לא מבין מה הקטע.
אמיר. קטנים, אחי, אם אתה באמת רוצה להפיל הכל אותם, אריזונה. אתה לדבר בשפה שלהם. לא טלי הזאת, כאילו הבן אדם הזה באמת, מצורה קרה ומחושבת, היה מזמין בנות ללייב שלו, כדי שבנים ישמעו קול של אישה, שזה בסדר, זאת כבר נוכלות לייט, אתה פשוט יודע מה קונה, אתה לא עושה שום דבר, אבל הוא בא מזמין, ועכשיו הטלי הזאת שהייתה הולכת אחריו כמו איזה פוקימון לכל מקום, גם כן עושה רונן הזה כזה נואש לצפיות, הוא לא מעניין בכלל, הוא מדבר עליך, הוא רוכב על ההצלחה, והוא עושה כן, הוא רוכב על ההצלחה שלי. אחי, בוא נדבר בצורה קרה ופרקטית עליך בתור בן אדם, אתה לא מצחיק, אתה לא יפה, אתה לא גיימר טוב, אתה כלום, אתה לא מעניין, כולך שקר, אתה משקר אפילו, באמת שהצופים רואים אותך, הם לא יכולים אפילו ללמוד עליך, כי אתה לא בא ודופק איזה ככה תובנה מהחיים שלך. מה תספר, פעם אחת שאכלתי שווארמה, אז כאילו תאכלו את זה בכאילו זווית כזאת שלא ירד לכם טחינה? איזה תובנות חיים אתה יכול להגיד, יא ערבי מטומטם, כאילו. באמת, כל פרמטר אצלו אפס, כאילו, אז איך אני רוכב בכלל על ההצלחה שלך? איך להחליף פאנצ'ר בוואן שם, לא, באמת, כאילו, והם עושים, הוא לא מעניין, הוא רוכב לי על הגב. הוא דופק שם שווארמה, אחי. מה הוא אומר שהוא מוכר? הולך לך כמו פוקימון. אני לא מבין אבל מה הבעיה שלו. גם הניקול הזאת, איך קוראים לה? הניקול הזאת שצרחה לך. מה הבעיה שלו להודות בזה שכאילו הוא ערבי? מה הבעיה בזה? כי הוא יודע שזה יפגע לו בביזנס, אחי, מה זאת אומרת? הוא יודע שרוב הילדים ביוטיוב לא יאהבו אותו. אני אגיד לך מה, אחרי הסרטון אליאסו דיבר איתי, הסביר כאילו את הצד שלו, הוא הודע לי, כאילו... אחי, איך אתה יכול לדבר על בן אדם שמשקר שואה בגולני ובוכה בסרטון, אחי? כאילו, איך אתה יכול בכלל להאמין לו? מה לדבר? לא, האמת תנצח, על הדברים האלה אני לא מאמין, ואתה יודע, יש גם רמה של אמינות מסוימת אחרי כמה שאתה משקר, ותשמע, המוניטין שלו פגוע והכל, אבל סתם לשמוע את שתי הצדדים, אבל בקטע של, כן, הוא אמר לי, אתה לא ניסית שהוא מנסה לעשות לך תרגילים, כאילו שהוא מדבר איתך? לא, תשמע, אני אגיד לך את האמת שדיברתי עם אליאסו, כן הרגשתי שהוא מדבר כזה דיבור של אחד שמסבן, כן, הוא מדבר גרנדיוזי. אני הבנתי, שמע, כאילו, זה הבנתי מבקסטר, שהוא דיבר איתך, שאלת אותו איזה שאלה, ואז הוא כאילו כזה פתח על עצמו, ואז אמרת לו, מה? על מה אתה מדבר בכלל? והוא בכלל סיפר על איזה משהו אחר. כן, כאילו, יש הרבה נורות אדומות שדיברתי איתו בשיחה, אני אגיד לך את האמת. הקטע של הפדופיליה הבעייתי לי, כי מבחינה, כאילו אני באמת אמרתי לך את זה גם בפרטי ובהכל, אני צריך ממש הוכחה חותכת, כי אתה יודע ששואו ביזנס בכללי... אחי, אתה מאמין שאני באמת אשקר על דבר כזה? נו באמת. לא, אני לא אומר שתשקר, אני אומר שצריך הוכחה חותכת מהצד שמאשים, כי יום אחד אתה יודע שיש בחורות משוגעות ומישהי פתאום יכולה להגיד לך, אנסת אותי וזה, ולא דיברת איתה אפילו, סתם לדוגמה. אני רוצה שלך יהיה את אותו הנאה מהספק. אבל אתה מבין שלא, זה לא סתם, זה לא עכשיו אנחנו סתם ככה נטפלים ברור, אני יודע, אמרתי את זה גם בסרטון, זה לא כאילו יש קבל של אנשים שמחפשים אותו, אבל אתה יודע, יש את הדבר הזה שנקרא במשפטים, נו, איך קוראים לזה? חף מפשע, לא חף מפשע שוכח אחרת, גם מעבר לכל ספק, שלא יהיה אפילו ספק קטן, אתה יודע. אני לא בית משפט אחי, אני לא באתי לשפוט, אני באתי להראות כאילו ליוטיוב איזה בן אדם הוא. מה? אני אגיד לך תכלס, כי נגיד אם עכשיו אתה מכיר, יש את המושג באנגלית devil's advocate, אם אתה רוצה להיות העורך דין של השטן במרכאות, אתה יכול להגיד שאפשר זייף סקרינשוטים, ואין באמת הוכחה קונקרטית לגבי פדופיליה, לגבי שאר הדברים יש לגמרי, כאילו הבן אדם אתה יודע מה אכל אותי? אתה יודע מה היה לי מוזר? פתולוגי. אתה יודע מה בכלל היה הדבר כאילו הראשון שהתעצבנתי עליו? כאילו מתי שהכרנו, הייתי סטרימר בטוויץ' והוא רק התחיל והוא עשה לי וואי רונן איזה טוב אתה בזה ובוא נשדר ביחד וכאלה. קיצר תקשיב, אנחנו משחקים והוא פתאום שולח לי הודעה, רונן, שכאילו תפרסם אותי בלייב שלך, תפרסם אותי, דבר עליי, מבטיח, אני גם מדבר. ואז אני שולח לסמי, חבר שלי וגם לנונית, אחרי זה כאילו דיברתי, אני שואל, שמעו, הבן אדם הזוי, אנחנו כולם משחקים, כל מה שאכפת לו זה תפרסם אותי. ואז כאילו מה מצחיק, נונית אמרה לי, מה? אבל הוא אמר לי שאתה אמרת לו את זה. כאילו אני אומר לו תפרסם אותי, כאילו אתם מבינים איזה שקרן הוא? תראה דחוף את התמונה בפרטי. ונונית אמרה, היא מכירה אותי שנים, בחיים אני לא בא למישהו ואומר לו תפרסם אותי. הבחור אסלר הוא לא פרייר, תקשיב, אתם יכולים לגרור את ייזוס לחדר, זה פיקסטורה, גרג. אפשר להגיד משהו שנייה חבר'ה? וואו, כמה זמן לא שומעים אותי. מה קורה, גרג, אתה פה? האגדה והשם. שתי דינוזאורים של הקהילה, אחי. כן. אנשים שסתם מדברים הימים של מודו וופר 2. וואלה, נכנסתי בטעות ליוטיוב, ראיתי פתאום איזה סטרים, שמעתי את דור.
שומעים דור, ישר קופצים. לא, לגמרי אני מסכים איתך, אגיד לך את האמת, אני מבין מאיפה אתה בא, וגם יאסור, אמרתי זה, כי יש אנשים אני שונא נוכלים פשוט, אחי, אני שונא, באמת, כאילו בצורה הכי כן, מעצבן אותי שהוא חושב שהוא תוחכם והוא צוחק בבית עם הכרס שלו וכולו כזה צוחק וחושב שהוא ככה מזיין את כולם, אחי. מי אתה, יא טמבל? כל מה שאתה עושה מצחיק אותי, כי זה כזה שקוף שאתה נוכל, אבל פשוט כל הילדים לא מבינים את זה, כאילו. אחי, נוכל הוא כן, אבל פדופיל אני פחות חושב. על מי אתם מדברים? אחי, מה זה פדופיל? רגע, אתה צריך רגע, פדופיל זה בן אדם שכאילו שיש לו בעיה שהוא פשוט נמשך לכאילו בנות קטנות, לא רק בנות, אתה יכול גם כאילו ילדים קטנים. הוא לא אנס. לא, זה לא סוטה מין, כאילו זה סוג של סטיית מין, סוג של סטיית מין. אבל כאילו אתה יכול, שמע, אני יכול להימשך לכאילו, אתה יודע, עכשיו לילדים בני 10, אבל שיהיה לי משפט עצמית לא לעשות איתם כלום, ואני פדופיל בתכלס, יש לי מחלה נפשית בשם פדופיליה. הבן אדם הזה בא, אומר לבנות ששלחי לי תמונה של המשבישים שלך, אני אתן לך מחשב. תמורת מחשב. להראות לך אחי, לצלם לך יש לי... זה פדופיליה. אנחנו לא עושים, אחי. אתה נראה לך שאני כזה מטומטם לומר שהוא פדופיל, אתה יודע איזה תביעה באמת על כאילו לשון הרע זה? אבל הקטע... אני חושב בכללי אבל שאתה יכול טכנית לקבל תביעה עד שהוא לא הורשע. בגלל זה אתה צריך להגיד לכאורה, אתה מבין? דור, אתה מסתכל בפרטית, התמונה? כשאומר פדופיליה, אני מדבר על משיכה. הוא יכול להגיד רונן מספר שאני פדופיל, אני אבוא ואני אביא עדים פשוט. אז זהו, אז אני לא יודע אם יש לזה משקל, כי גם פדופיל זה קלסיפיקציה של כאילו מישהו שהוא אשם, אז זה יכול להיות, אתה מבין, כאילו, כעבריין מין. אז אני לא מתעסק. רונן, מאיפה הבאת את הבנות האלה? שאומרות שהוא פדופיל. תסתכל כבר בפרטי. הם בנות שמוכרות בקהילה, כאילו אחת מהן הן יוטיוברית. ואיך אתה יודע שהן דוברות אמת? גרג, אתה יכול לדבר? סמוך עליי שאני יודע מתי מישהו דובר אמת, אחי. וואלה, אחי, שומעים אותי? כן, שומעים. אחי, כבר 8 שנים אותם דרמות ביוטיוב, קודם כל, הבחורה הראשונה, בת 13, הבחורה בת ה-13 לקחו לה את הפלאפון לחצי שנה, ההורים שלה גרמו לה לסגור את הערוץ היוטיוב שלה, כאילו, היה משהו, זה לא סתם שהיא רוצה לחרטט. והיא מפחד ממנו פחד מוות מהבן אדם הזה. לא, אבל לא היה אף פעם פדופילים בקהילה, גרג, כאילו, אני גם לא אומר פדופיל לכאורה, אתה יודע, לא היה לנו... לא יודע, אחי, שיעשה מה שבא, לא מה אכפת לכם, אם מעל 16 שיזיין אותה, מה אכפת לכם? לא מעל 16, זה הקטע, פה הזה. זה פה הבעיה. שמישהו רק יעשה לגרג חפיפה, הוא לא איתנו לגבי הפרטים. כל הבנות שהוא הטריד ומה הקטע, ומה הקטע? מתי שהוא איים עליי, אני זיין אותך מכות, אמרתי לו יאללה תבוא תנסה, הוא עושה לי אבל עשינו עסקה, אתה מוריד את הסרטון ואני אהיה סבבה איתך, מה זה עסקה? זה ערוץ שלי הבן זונה, כאילו, אני יכול לעשות מה שאני רוצה בערוץ שלי, למה שתגיד לי אם יהיה לי איזה סרטון, הבן אדם חי בסרט, כאילו איזה הברון של היוטיוב. רונן תזהיר, אח שלו נראה... כאילו פבלו אסקובר, באמת, כולו... אח שלו כן, מה זה? גם עליי הוא אמר כבוד. רגע. אבל זה דחוף. טוב. וואלה, הדיסקורד הזה מחליף את הטימספיק כאילו, כן? אני כאילו נותק מהעולם, אחי. יש לך קהילות עכשיו, זה היום מפחיד. אני עדיין משתמש בטימספיק, יש לי שרת טימספיק. תחשבו שמה הדבר הכי קטן, אני לא בטוח אם יש עוד כאלה בארץ, אגב, אני לא בטוח, אבל הבן אדם הזה ישתמש ב-VPN כדי שיעשו לו ספונסר בלייב, אם יש דבר כזה, כאילו בארץ אין את זה. לא אחי, לגמרי, אני אגיד לך מה, כל הרושם שהיה לי מאליאסו, מהסרטונים שלך, מה שדיברתי איתו, מהצדדים שלו, יש שם הרבה שיידינס, לבחור יש עבר ממש מפוקפק. בן אדם יש לו עבר פלילי, מה זאת אומרת? הוא גנב ממלונות, יש שחור לגבי לבן, הוא הורשע. אני חושב שהוא הסלר שהיה גנב וזה, ועבר ליוטיוב והבין שפשוט זה דרך יותר טובה לעשות כסף עם דברים שהם חצי לא מוסריים, אבל הם לא חוקיים. לא, פשוט אף אחד לא קיבל אותו לעבודה, אז הוא עבר ליוטיוב. אמרתי לך, זה כמו הבחורות של הפורנו שעברו לטוויץ' והבינו שזה כסף יותר קל עם יותר בגדים, זה לגמרי ככה, כאילו, פשוט... זה פשוט הרבה יותר קל להיות סטרימר ולקנות צפיות ולעשות את הדברים האלה, כאילו אין שום דבר לא חוקי בזה, אלא אם כן יוטיוב מגלה וסוגר לך את הערוץ, וזה לא חוקים באמת, זה גיידליינס, לא יכולים לעצור אותך על זה, וכאילו הבדל ענקי בין זה לבין לפרוץ בתים. אני חושב שהוא עבר מזה, כאילו, עשה את המעבר הזה, והרגלים ישנים נשארו עם זה, וזו התוצאה שקיבלנו היום. הפדופיליה זה משהו שמדאיג אותי, אבל אין לנו הוכחה קונקרטית. מה זה השיר הזה?
הבן אדם באמת מדבר בגדול. גם בלי הפדופיליה יש לו הרבה דברים. נכון יש לו מין כזה אינטרו של איזה דלת נכנסת, זה אליאסו, שמאליאסו, כל החרטות האלה שהערבים חולים עליהם. אפילו זה, ילד, כאילו בן 14, סגר איתו על $115. הוא בא, אמר לו, לא, אני רוצה להביא לך $50. הוא אומר לו, שמע, זה עניין של אנימציה, זה 5 ימים לעבוד על זה. אמר לו, סבבה, כאילו $115. הוא בא, שלח לו את מה שהוא הכין לו, הוא משתמש בזה, וחויק, נתן לו בן, חסם אותו מכל מקום אפשרי. ואז אחרי שהוא עשה שמיניות, הוא אומר לו, אליאסו, למה אתה לא משלם לי? הוא אמר לו, שמע, אתה בן 14, אני לא יכול לשלם לך. מעצבים שהיו אומרים לו, למה אתה לא משלם על הבאנרים שהכנו לך, אבל סגרנו לו כסף. הפוטושופ שלכם פרוץ, אסור לי לשלם לכם, יא בן 1000 שרמוטות, מה אתה מזיין את המוח? צריך לדקור את הבן אדם הזה ולהרוג אותו, לא צוחק. הוא ביקש מקדמה, אחי, זה גם עבודה. לא יודע, ילדים, אחי, זה בן אדם עם שם, למה שהוא יעבוד? כאילו, אני נשבע, אני בחיים לא אעז לעשות סקאם למישהו רק בגלל שיש לי המון מה להפסיד. אני אגיד לך מה רונן? אבל אתה בנקודת הנחה מקודם, אחי, שאנשים, דבר ראשון, הם רמאים, אחי, כולם נוכלים. תעבוד חכם. ככה טיפ לכל מי שקיבל... הוא אומר כזה בקטע, אני אליאסו, זה כבוד, כאילו אומר ככה, אתה תקבל פרסום, אני ערוץ גדול, וגם אני לא אעשה כאילו סקאם, זה כבוד שאני משתמש בדברים שלך. יש משהו בזה רונן שהוא מעורב בכל כך הרבה פרשיות וזה מחשיד, אתה יודע איפה שיש עשן, בדרך כלל יש, אבל רוב המקרים זה המילה שלו נגד המילה שלהם בדרך כלל, ואין באמת דברים שהם הוכחות, בגלל זה בעייתי בשבילי הסיטואציה. אבל אני מבין לגמרי את הקטע של הבן אדם באמת עושה דברים בעייתיים והם לגמרי שיידים. גם שדיברתי איתו, כאילו, אני מקבל את התחושה שהוא עושה הרבה פניות לרגש בדיבור שלו, והוא מדבר הרבה גרנדיוזי ומוגזם. אפילו בסרטון שלו, נגיד, מי אני? אני בא עשיתי עליו סרטון, הוא לא מדבר על זה שאני אומר שהוא נוכל, הוא אומר מי אני? אני ערבי מלבנון, והוא עושה, אני הסתרתי את זה מהצופים שלי, בגלל שאני לא חושב שצריך לשים לב, כאילו להבדלי גזע, מין, דת, whatever. אז למה שיקרת שאתה יהודי בהתחלה, יא בן זונה, אם אתה חושב שאתה לא... בהתחלה הוא אמר בריש גלי, אני יהודי. הוא אמר אני יהודי בהתחלה, ואז בעתה שכבר אנשים התחילו להבין שכל סוף מילה שלו יש מבטא ערבי, אז הוא אמר לו, אני נוצרי שבא מלבנון ואני צרפתי. באמת כל דבר, אתה ערבי הבן זונה, תגיד כבר שאתה ערבי, זה לא בושה להיות ערבי, הבן זונה. כמה אתה לא תעשה רק בשביל שאנשים יתרמו לך ויבואו בחיים לא אגיד ששיקרתי. הוא בא המציא משהו, רגע, הוא עשה סרטון, הוא המציא שהוא פיניקי. אתם יודעים מה זה פיניקים? פיניקים היו בתקופה הכנענית, אין פיניקים, אין יותר פיניקים בעולם, פיניקים הזדווגו עם מוסלמים, אין גזע כזה פיניקי, הוא עדיין לא אומר שהוא ערבי. אפילו בסרטון טוב שהוא לא אמר שהוא שמרני. איך יש לך כל כך הרבה סאבסקרייברים? הם אידיוטס, כולם אידיוטס פשוט, זה קהילה של כאילו טמבלים. אם ההאשמות של הבוטים נכונה, בדרך כלל מרגע שאתה מגיע לדף הקדמי של יוטיוב, מפה זה כבר כדור שלג שמתגלגל. אחי, תעשה לי טובה, יש לו 30,000 סאבים, אני עושה סרטון, יש לי פי 2 יותר צפיות ממנו. יאסר עושה סרטון, יש לו פי 10 יותר צפיות ממנו, תעשה לי טובה. אני אומר, היום השיטה להצליח ביוטיוב זה למצוא את דרכך לדף הקדמי, וברגע שאתה שם, אם קנית צפיות, לא משנה מה עשית, יוטיוב דוחף אותך לגרון של אנשים, תוכן איכותי, לא איכותי. ואני לא מדבר ספציפית על אליאסו, על כל ערוץ שיגיע לעמוד הקדמי בסופו של דבר יצליח כאילו אם הוא מספיק קליק ביתי או מושך בעין. אז זה מטה שונה היום לגמרי. לא, בוא תקנו ממני צפיות. תרמו היום לדוקטור דיסרספקט $7,000 בדקה. וגם היה לו 700,000 צופים. כן, $7,000 בדקה. וגם כל הסיפור. אחי, 7,000 זה מספיק. אולי 700, איך $7,000? לא, שאתה אומר $7,000 זה אומר 7 מיליון. היה לי פרסמו את הלייב שלי בדיסקורד של אליאסו, כי עכשיו פתאום היה לי איזה 300 דיסלייקים בלייב. אף אחד זה לא אכפת. נראה לי מהקטע. בסדר, למה? מה זה דיסלייקים, אחי? זה אותו דבר, זה מקפיץ אותך לעמודים הראשיים בדיוק כמו לייקים. זהו, זה כבר לא מקפיץ יותר, אחי. זה לא אלגוריתם, אני כבר לא מעוצמן. האלגוריתם, מה זה השתנה היום? אמרתי לך, זה פשוט כמה טאגים. דרגון גיימר, עוד פעם אתה כותב, רונן היי, אתה מקבל בן, תנסה אותי, בהצלחה. רונן יכול לשים טאג של לוגן פול או סתם משהו מחורבן כזה, והוא יקפוץ לו איזה אולי פי 15 יותר. אפילו זה לא קשור לגיימר. לא, אבל הקטע של טאגים, אתה רוצה להשתלט על טאגים שהם לא זה. אם אתה רושם לוגן פול, אז יש לך את כל האחרים שעשו לוגן פול, ואת לוגן פול עצמו, אתה לא תגיע לשום דבר. וגם בזה יש משחק. היום זה פשוט השתנה, יוטיוב נהיה פחות קטע של טלנט, נשמה ואישיות, ויותר קטע של שיווק ושכל ו-SEO. זה פשוט המטה השתנתה, זה כמו ש... יותר משווק, יותר מצליח. אין הרבה SEO אבל ביוטיוב, אחי. לא, אחי, השנים האחרונות זה כן, אנשים שהיו דוחפים לך טאגים בתיאור וזה, זה היה משמעותי. כאילו פעם המטה הייתה לעבור 10 דקות,
טאגים בדיסקריפשן שמופיעים גם בכותרת וגם בטאגים, וזה היה SEO, והיום זה SEO טיפה יותר שונה ויותר חכם, אבל זה האלגוריתם, כאילו watch time ו-SEO. אני לומד עכשיו SEO, את האמת. מאוד נחמד. אתה יכול לחזור ליוטיוב וגם כאילו לך כאילו קומנטריס ורקע, אתה יכול להיות אשכרה יוטיובר טוב וגם להגיע לטופ ככה עם זה של המד. דורי החפרן, למה הבאתי אותך? לא, הוא מביא פה דברים מעניינים, את האמת. כן. זה יותר מעניין אבל בקטע של יוטיוברים, את הצופים זה ירדים. לא באתי להשתלט על הסטרים. הלו, דור, כן, זה שונה. אני מנסה להתרגל לזה, אחי, תשמע, זה לבוא מפה זה דבר שונה לגמרי. שנייה. דור, איזה ערוץ אתה עכשיו? אתה עדיין בדור וארז? כן, הוא עדיין בדור וארז. כן, אני מנסה לחזור תחשבו אבל איזה באסה, תחשבו שיש נוכל, כולו נהנה, כולם לחמניות חמות וטריות שהוא עובד עליהן, ואז בא איזה בן שרמוטה כמוני שפשוט כאילו שונא נוכלים ומזיין אותו. איזה באסה באמת שאני קיים, אני חושב אם הייתי רונן לא יורד ממנו, רונן נכנס אתה מרגיש סטאר עם עצמך, נכון? בטח, אחי. אני מרגיש כאילו שהוא רונלדו והוא רץ לשים גול ואז אני בא לו איזה בלם, הוא דופק לו גליץ' ככה. ככה. חייב להיות אחר. רונן, מלא כותבים לי בפרטי, יש מצב אתה אומר לו להביא, יש מצב אתה אומר לו להביא. וואלה, נשך אותי כלב היום חבר. כאילו רוב האנשים שפה זה אנשים שהוצאתי שהם לא רלוונטיים, שעושים ספאם. כן, הוא חוסן, זה מזלי. את האמת, לפני הסרטונים שלך, כאילו, די אהבתי את אליאס, הוא לא היה לי נראה לי נוכל. אבל אחרי הסרטונים אף אחד לא חשב שהוא נוכל בהתחלה. אני ישר ידעתי שהוא נוכל, הוא הבא אמר לי היי, אמרתי נוכל. סתם, לא יודע, יש לו מימיקות של נוכל, הוא כולו נוכל. יש דברים שגורמים לך לחשוד בבן אדם שהוא נדחף אליך, כאילו הוא מנסה להיות נחמד אליך ומנסה לקדם את עצמו, יש שמישהו... לא, כאילו יש למישהו אג'נדה וזה נורא טבעי שתחשוד בו גם. הרבה טוב שזה פשוט. בוא נגיד איזה תכלס, נשים את זה על השולחן. אליאסו עם שדו סקרופס לכלך על נמרוד מטופ גיק, אמר, דיבר עליהם שהם חרא בלה בלה בלה, ואז הוא הייתי באותה נמרוד, מתי סרטון, מתי זה. שדו סקרופס לא חבר של נמרוד, אני כבר לא מעוצר. לא, הם דקרו אותו בגב אחי, זינו אותו בתחת. אז פתאום, יאללה בוא נדבר כאילו. כן. וואי, מה הולך ביוטיוב הזה, אחי, כמה... אחי, אתה לא יודע חצי מהדרמות, יש... טוב שיצאת מהיוטיוב, באמת שזה טוב, יצאת לטובתך אישית, יש יוטיובר שלכאורה גנב 21,000 שקל מזה, אני אומר לכאורה. זה לא אמת, זה שקר. אני יודע, בגלל זה אני אומר לכאורה. אתה יודע כמה רע הוא עשה לי? אתם יודעים בגלל האידיוט הזה, כולם אומרים, אולי רונן גם משקר, בגלל הטמבל הזה. עזוב, בואו נעשה מפגש יוטיוברים, כולם ילכו מכות עם כולם, ציינו. עזוב, המינימי הזה בכלל לא שומע את הילד, רייג'ה תקדו לו לדבר רגע. צריכים לעשות קרב אגרוף בקהילה. רגע, רייג'ה תקל. אח שלו והוא היו במלון, והוא גנב. רגע, לא שמעתי את ההתחלה, תגיד שנייה. יש לו אין מרכזי פה. שהוא עבד במלון בטבריה, והם גנבו משהו. נכון. בדיוק איתה בסיפור שהוא אמרת שהוא פרץ, ואז הפסקת. אז זהו, אז הוא פרץ, כאילו השתמש באח שלו ג'ורג' שהם יגנבו, כאילו מצלמות אבטחה כאילו קלטו את זה, וגם אז התביעה רצתה כלא לשתיהם, לג'ורג' ולאליאסו. עכשיו הם באו ושוב רכבו על הקטע הזה, אבא שלהם מצדל, קיבלו 260 יום עבודות שירות בפועל, שאליאסו היה בתור חובש שעשה עבודות שירות. ואז כל הסיפורים שהוא הולך בתור סנטה קלאוס, מביא לכל מיני ילדים מתנות, הוא בא סיפר לי, בכה לי בטלפון, זה בגלל שהוא היה עובד בתור חובש, כאילו, אז זה היה לא נגיש. לי סיפר לפני זה שהיה לו בכלל איזה מועדון סנוקר איפשהו בקריית שמונה, עניינים, הוא סגר, אחי, אין לו שום עסק, הוא היה ניסה להיות די-ג'יי, אף אחד לא הביא אותו כדי-ג'יי, הוא היה כושל בתור די-ג'יי. הכסף היחיד שהוא מקבל, במרכאות, מהעסקים, זה מהמדינה מקבל כסף. מצדל. וואטאבר. יש לי שאלה. שיחו בא כזה בשקט. דבר, יש לי שאלה. הבעיה שלא משנה כמה נלחמים באנשים האלה, כאילו נוכלים בכללי ואנשים זה, כן, זה כמו הזה של הרקולס, אתה מוריד ראש אחד של דרקון, יוצאים לך 2, זה לא... אין טעם אפילו. אחי, אין נוכלים כאלה, אין כאלה נוכלים כמה, הוא לא היה ולא יהיה כאלה נוכלים. אתה לא יודע את זה. אבל אני יכול להבטיח שיהיו יותר גרועים מזה. כן, כן. תן רק זמן, היוטיוב עוד בחיתוליו, בארץ בכלל, אחי. מה שאני וגרג פה, כאילו לנו זה הלם, זה שוק תרבותי מה שקורה עכשיו, לכם זאת יחסית רגיל, תאר לך יוטיוברים של עוד 5-10 שנים מה יהיה.
בוא'נה אחי, מה אתה מדבר? אנחנו בתקופה שלנו הכי גדול, הייתי אני עם 1,000 סאבסקרייברים אחי. מה היה? אתה זוכר מה היה הדרמה? סטארקראפט עושים בוטים ומתחילים עם כולם אחי, ועושים פלאגים לערוצים. כן, זהו. היום יש לך תרומות של סטרימרים, יש לך 50,000 סאבים לאנשים, 100,000, 200,000 ראיתי שסטארקה, ליזו אחי, זה גבר. יש לך ערוצי גיימרים היום מ-200,000, אתה לא מעודכן בכלל. רונן לא שומע אותם בכלל. רונן, תראה בפרט. לבא שהיה לי זמן אחי. איזה תמונה אתה? לא, פרטי שלי, אני... אתה עדיין בקידום מסיבות עכשיו? יחצנות? רונן, מה זה כמות הדיסלייק? עזבתי, אני מייעץ לכל מיני הפקות, אבל אני לא... זה החיילים של אליאסו, אחי, אוהבים אותי. כואב אליהם. אני מקים עוד מעט חברת שיווק דיגיטלי. האמת הזוי לי שיקבל כזה הרבה דיסלייקים בשעות. מי יכול לשלוח תמונה שאני שולח לו בפרטי? אתה יודע מה מצחיק אבל? אתם יודעים כאילו מה מצחיק? אליאסו פעם אחת בא, אתה שאל לו כאילו מלא דיסלייקים בלייב, אמר זה רונן והבוטים שלו. אתם יודעים כאילו מה מצחיק? כל דיסלייק שלו אורגני, כל דיסלייק שעושים לו זה דיסלייק אורגינל כאילו. שהקהילה באה וכאילו שמה לו דיסלייק. לא, זה לא... כל הניקול הזאת, יש איזה מישהו שניקול שצעקה עליך בלייב שלו, חברה שלו התחילה לצעוק עליי, זו חברה שלו, הטמבלית הזאת, והיא רק עושה פדיחות לעצמה, עשה לי... איך קוראים לו? ניקול? שולי. הוא רואה איזה. שולי. מפגר את זאת, יעזוב. רונן, אתה יכול להסתכל פה. ואת לגמרי זה. שלח אותה בסרבר, תשלח. אני אומר לך, הוא ראה אותה כבר. זה רב עליי אחי. רונן. לא, תשלח פה בסרבר. הוא ראה את התמונה הזאת אבל. לא רוצה שהוא יראה, רוצה שכולם יראו את זה. רונן. תראה מה שלחתי לך בפרטי, אני תמונה אדומה שחורה. זה באמת חשוב, זה... שקט. מה זה אדומה שחורה? אהבתי. אהבת, הנה, אתה רואה? בלוס רוק. זה אח של אח שלי ושל שלו. רגע, זה הבחור שדיבר. לא מבין למה אני אתעסק בדברים השליליים האלה. ככה בן אדם צריך להציג את עצמו. אחי, עזוב אותך, תיכנס פשוט לסרטונים החמים ביוטיוב, כאילו, ובארץ, ותראה איזה סרטן, הכל או שירים או ממש קליק. גם כבר די הרבה סאבים יחסית.